מספר שנים התעורר בי חלום. חלום לתת מענה ליחידים ולזוגות העוברים טיפולי פוריות. בעודי בעיצומו של מסע הפוריות האישי שלי ושל בן זוגי, חיפשנו מקום שיקשיב ויתייחס להתמודדויות הרגשיות של המסע הזה, ואולי אף ייתן איזה מבט אחר, מעודד יותר, לתקופה. אנו בטל תורה מציעים את סדנת תפילת הדרך לזוגות בטיפולי פוריות. זו סדנה בת 6 מפגשים שנוגעת בנושאים כמו לחיות בהמתנה, מעגל הציפייה והאכזבה, התמודדות עם החברה, אתגרים בזוגיות, תפילה ועוד. מקובל שבערך 10% מכלל הזוגות, בין גיל 18 נגיד ל-40, סובלים מבעיה בפריון, שזה מספר עצום. בארץ נעשים בערך 30,000 מחזורי IVF בשנה. 4% מהילדים בשנה האחרונה שנולדו במדינת ישראל היו אחרי IVF. יש אחוזים גדולים מאוד שיש להם בעיות פוריות שונות שלא מגיעים להפריית מבחנה בהכרח, והדבר באמת הוא נכנס כחלק מהטיפול הרפואי. הפוריות גורמת להרבה בעיות נפשיות. היא פוגעת, קודם כל יש גם חרדה וגם דיכאון. אנשים לפני שהם מגיעים לרופא, אנשים שמנסים להיראות ולא מצליחים, עם הזמן זה מאוד מדכא אותם, ובדקו במחקרים שונים בשאלונים של חרדה ודיכאון, וראו שיש עלייה עצומה בחרדה ודיכאון של אנשים שעוברים אי פריון. עם הזמן רואים שאנשים האלה, זה מעניין, נכנסים לבדידות, כי בעצם החברים שלהם עם הילדים כבר לא נעים להם לבוא לבקר אותם, וכבר לא נעים להזמין אותם. ומצד שני, הזוגות, שלי זה לא ברור, אבל הרוב המוחלט רוצים לשמור על סודיות לתקופה מאוד ארוכה, גם מההורים וגם מהאחים והאחיות הרבה פעמים, והדבר הזה מאוד מקשה על כל החיים, ואז הם לא יוצאים לאירועים המשפחתיים, ובמשפחה גם לא נעים, ומנסים לדבר איתם, אבל הם מסתגרים. יש עם זה הרבה מאוד בעיות, וזה מאוד מבודד את האנשים. ובנוסף לזה, התרופות שאנחנו נותנים, וזה מאוד חשוב לדעת, התרופות האלה פועלות באופן ישיר על המוח, והן עושות, הדבר העיקרי שהן עושות, זה מין איריטביליות, מין חוסר ריכוז ועצבנות וכעס, ואני אומר לכל הזוגות שהתרופות האלה פועלות, יש מרכז מיוחד במוח של כעס על הבעל. ושהתרופות האלה הן נקשרות למרכז של הכעס על הבעל. אז א', שהבעל רואה שאשתו כועסת במצב שהוא ידע, שזה לא היא, זה התרופות שנקשרות, למה? כן, בדיוק. אז שהוא יותר יבין את זה. וב' שגם האישה תדע שזה לא פתאום היא נכנסה לדיכאון נוראי בגלל מצבה, אלא שבין השאר, וזה בהחלט אפקט גדול, זה התרופות. כשהם שואלים אותי מה הבעיה העיקרית, מה תופעות הלוואי, אז אני אומר להם, התופעת לוואי האמיתית שאני חושב שסובלים ממנו זה המצב רוח, זה הדיכאון. כל הקבוצות תמיכה וכדומה שקמות ועוזרות, הניסיון שלי הוא ממש מצוין איתם. ואני חושב שקבוצות תמיכה, אני ראיתי את זה בכמה מקרים של זוגות שסובלים שיושבים ביחד עם מנחה או שניים ועוברים על הבעיות שקיימים. אני חושב שזה פותר הרבה פעמים את בעיות הפוריות בצורה מהממת. באמת, אין ספק בכלל ש20% לפחות מהבעיות פוריות הן בעיות של מתח ובעיות נפשיות, שאין דרך ישירה לתת כדור ולפתור את זה, אבל שיחה בהחלט הרבה פעמים יכולה לעזור. אתה כן רואה שמקומך זה להגיד משהו כשאתה רואה מצוקה בקרב זוג, איך אתה מתמודד עם זה? רופא פוריות, הדבר העיקרי שהוא צריך קודם כל זה תמיכה בזוג ואופטימיות ולתת להם תקווה,
ולהסביר להם שהדרך היא יותר קצרה ממה שהם חושבים. שלא תמיד זה נכון, אבל זה לא מזיק. אנשים מקבלים, איפשהו הם מבינים מה אני עושה, ומצד שני הם מאוד שמחים על זה. זה עוזר לאנשים, לפעמים באים אליי ואומרים לי, תדע לך, זה המחזור האחרון ואני חייבת להצליח בו. אני אומר, מה קרה? היא אומרת לי, עד פסח אמרת לי שאני בהיריון, יש לי חודש עד פסח. אז אמרתי, את צודקת, הפעם את בהיריון. לא משנה אם זה נכון או לא, אני יודע שזה עוזר לאנשים לעבור קצת את התקופה הקשה. אני נותן להם עידוד ומבט לעתיד, ואני חושב שזה נורא נורא חשוב, ולא רק זה, אני חושב שזה חלק גדול מההצלחה שלי. ההצלחה שלי בתור רופא פריון זה בעיקר שנותן לאנשים, א', שאני רופא טוב והרבה אנשים נהרות מהטיפולים שאנחנו עושים, ויש לנו יחידה נפלאה עם כל החידושים הטכנולוגיים המובילים בעולם, באמת יוצא מגדר רגיל. אבל אני חושב שחלק גדול זה תמיכה נפשית, זה תמיכה בזוגות בתקופה קשה, ולהבין שעוברת אליהם תקופה קשה, להגיד להם זה ידוע, זה מקובל, זה בסדר, זה קורה וזה יעבור, ואנחנו נפתור את הבעיות. והאופטימיות הרבה פעמים מאוד עוזרת.